אסון? מה קרה? היי, אני נדבקתי לתקרה פה, היי. תסתכלו איך היא הופכת להיות על הרצפה. אוקיי. נו כבר בוא תוריד אותי מפה, מה אתה מסתכל שם, חביבי? היי, רואים שאתם אוכלים חמין, אוי ויי. דזבינה בביטרי זוזי. תעזוב כבר את הצ'וריזו, את הטלוויזיה. אני אופיע באירוויזיון. באירוויזיון. אתה שמעת באירוויזיון. תאכל בתיאבון. תסתכל לשם, תסתכל לכאן, תסתכל לשם ותסתכל לשם. משדרים את האירוויזיון.